שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת ראה. ושימו לב טוב, בחור שלימים היה אחד מגדולי ישראל נשלח על ידי מורו ורבו למרן החזון איש לשאול שאלה. הוא הגיע ושאל את השאלה בשם מורו ורבו, קיבל את התשובה ויצא לכיוון הפתח בכדי לחזור לישיבה הקדושה. החזון איש בדרך של כבוד ליווה אותו לפתח, ואז הסתובב הבחור ושאל: כבוד הרב, האם אוכל לשאול אותך שאלה אישית שאינה קשורה לדבריו של מרן ראש הישיבה? אמר לו החזון איש בשמחה. שאל אותו ילד: בחזרתי יום אחד מבניין הלימודים לכיוון הבית בשעת לילה מאוחרת, פצחתי בריצה של התלהבות. למדתי מצוין באותו יום, חשתי בטוב והחלטתי שאני עובר את הדרך בריצה. במהלך הריצה נזכרתי שבמקום מסוים מסתיים המדרון ומתחילים מדרגות מסוכנות מאוד. הבנתי שאם אני מגיע לאותו מקום, הרי שאני אהיה בסכנת נפשות, ומיד עצרתי. לאחר שהתרגלו עיניי לאפלולית, גיליתי בהלם מוחלט שאני נמצא ממש במילימטר שלפני המדרגה הראשונה. לאמור שאם עוד צעד אחד בלבד הייתי מנהל באותה ריצה, חס ושלום וחס וחלילה, החיים היו מסתיימים כאן ועכשיו, ואת יתרת הלימודים הייתי משלים בישיבה של מעלה. אמר לו החזון איש: נו, סיפור יפה, אז מה השאלה? אמר לו אותו נער: כבוד הרב, שבועיים לאחר מכן הייתי הלמדן מספר 1 בישיבה, הייתי המתמיד שאין כדוגמתו. התפילות שלי היו תפילות של אדם שניצל ממוות. אבל לאחר שבועיים הכל נגמר. לפתע פתאום אני חש שעולם כמנהגו נוהג, החיים חזרו להיות כלפני זה, והנה שוב פעם אני אותו אחד שמדי פעם יודע עליות, אך מדי פעם גם מורדות. איך ייתכן כדבר הזה? הלא הייתי בסכנת חיים והקדוש ברוך הוא הציל אותי ברגע האחרון. החזון איש נשען על ידית הדלת על פי ההגדה לפחות דקה, ולאחר מכן אמר: ישנו יצר הרע מיוחד למי שחווה ניסים, יצר שמנסה להשכיח ממנו את אותו נס שחווה. בפרשתו אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל: ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. הקדוש ברוך הוא קורא למצוותיו ברכה ולעבירות קללה. למרות זאת ישנם אנשים שעדיין יודעים לזגזג, יודעים מדי פעם לטעום גם מהחיים וגם מהמוות. מה ההיגיון? אם הקדוש ברוך הוא קורא לאותן עבירות מוות, מה יכול לגרום לך להתנהל ולהשתמש באותו מצרך חסר אחריות ומזיק כל כך? התשובה היא: זהו תפקידו של היצר הרע, לגרום לך לשכוח, וזהו תפקידך, לזכור יום יום ושעה שעה מהם החיים ומהו המוות. ברכת שבת שלום וברכה ממני מכל צוות החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.